אז שלום לכולם, כאן איתי פוקס בדוח הסרטים, והיום נדבר על כל סרט או סדרה של מארוול שיצאו בשנים הקרובות. בואו נתחיל בסרטון. וכמובן חשוב לציין שמדובר בסרטים וסדרות שנמצאות בתוך היקום הקולנועי של מארוול בלבד. אז הסרט הקרוב ביותר שמגיע אלינו הוא דוקטור סטרנג' בממדי הטירוף. סרט משוגע לחלוטין, שאני לא חושב שיש צורך להרחיב לגביו יותר מדי. הסרט הגיע לבתי הקולנוע בחמישי למאי, בעוד פחות מחודש, ויציג מגוון דמויות חדשות כמו אמריקה שוויז. במקביל ליציאת הסרט של דוקטור סטרנג' יצא גם הפרק השישי והאחרון של מון נייט, סדרה בכיכובו של אוסקר אייזיק, שמציגה את הדמות של מון נייט מהקומיקס. ניתן לצפות בסדרה בשירות הסטרימינג דיסני פלוס, שבקרוב מאוד מגיע לישראל, ואני לגמרי ממליץ לכולם לצפות בסדרה הזו, היא מעולה. מיד לאחר מון נייט, בשמיני ליוני, תצא הסדרה מיס מארוול. נערה בשם קמאלה קאן מקבלת כוחות על טבעיים והופכת למיס מארוול. הטריילר נראה מאוד מגניב ולוקח כיוון קצת שונה. הסדרה תכיל 6 פרקים, וגם בסדרה הזו יהיה ניתן לצפות בדיסני פלוס. לאחר מיס מארוול יגיע בקיץ לבתי הקולנוע הסרט תור אהבה ורם, הסרט הרביעי של תור שצפוי להיות משוגע, וצפויים להיות חלק ממנו גם שומרי הגלקסיה. נפגוש בסרט גם את הנבל גורדי גודבצ'ר מהקומיקס, והסרט יצא בשמיני ליולי. לאחר תור אהבה ורם צפויה להגיע אלינו הסדרה שיהל, כאן הקית הירוקה. ג'ניפר וולטרס היא עורכת דין, ובין היתר מדי פעם הופכת ליצור גדול וירוק. ג'ניפר היא דודתו של ברוס בנר, הענק הירוק, וידוע לנו שמרק רופלו יחזור לתפקיד של בנר בסדרה הזו. גם אבומיניישן יחזור לסדרה לאחר הקאמבק הקצר שלו בשאנג צ'י ואגדת 10 הטבעות. מדובר למעשה בסדרת קומדיה, ולמרות שכל היקום הקולנועי של מארוול מלא בבדיחות פה ושם, הפעם מדובר בסדרת קומדיה מההתחלה לסוף, והאמת שאני לגמרי בעד וסקרן לראות. הסדרה תכיל 6 פרקים, וכרגע אין לנו תאריך יציאה רשמי לסדרה. היא צפויה להגיע לקראת סיום 2022 או תחילת 2023. ומכאן אנחנו עוברים לספיישל הלווין שיצא באוקטובר 2022. אין לנו מידע רשמי לגבי אותו ספיישל הלווין, כלומר במה הוא עומד לעסוק, אבל כנראה שמדובר בוורוולף ביי נייט, שם של קומיקס שמרכזו בקצרה עוסק באנשי זאב. למעשה ההופעה הראשונה של מון נייט בקומיקס הייתה בקומיקס של וורוולף ביי נייט, ובסדרה מון נייט באמת ראינו לרגע אחד את מון נייט מכסח לאיש זאב את הצורה. והסצנה הזו הופיעה גם בטריילרים, אז אל דאגה, לא מדובר בספוילר. לאחר ספיישל ההלווין יצא הסרט הפנטר השחור וקנדה פוראבר, הסרט השני של הפנטר השחור. יש הרבה למה לצפות מהסרט הזה, וזה מעניין איך עומדים להתמודד עם אותו של השחקן של תצ'אלה, צ'דוויק בוזמן. ככל הנראה אחותו הצעירה שורי היא זו שתהפוך לפנטרית השחורה. הסרט הגיע אלינו ב-11 לנובמבר 2022. ומיד לאחר מכן בחודש דצמבר, שמביא יחד איתו את קריסמס, נקבל הולידי ספיישל, ספיישל חג המולד, של שומרי הגלקסיה. ידוע לנו שההולידי ספיישל של חג המולד של שומרי הגלקסיה יכיל מידע חשוב לקראת הסרט הבא של שומרי הגלקסיה, ולא יהיה קצר בכלל, קרוב לשעה. נשאר עם שומרי הגלקסיה לעוד טיפה, כי בתחילת 2023 צפויה להגיע אלינו הסדרה I am Groot, סדרת אנימציה בכוכבו של בייבי גרוט. מדובר בסדרה עם פרקים קצרים, בסביבות ה-10 דקות לכל פרק, ובכל פרק נראית בייבי גרוט גדל ויוצא להרפתקאות בגלקסיה עם דמויות חדשות ומשונות שמסבכות אותו בצרות. במקביל ל-I am Groot, ב-17 לפברואר 2023 הגיע אלינו הסרט המרוולס, הסרט השני של קפטן מרוול, שמלבד קפטן מרוול יכיל גם את מוניקה רמבו, שקיבלה את הכוחות שלה בוואנדה ויז'ן, ואת מיס מרוול שאת הסיפור שלה נכיר בקרוב מאוד. נשמע סרט לגמרי מגניב של 3 דמויות מאוד עוצמתיות. לאחר הסרט של המרוולס תגיע אלינו הסדרה Secret Invasion, ניק פיורי חוזר ואיתו גם הסקרולס, אחת הסדרות הגדולות שמחכה לנו שתצא באביב 2023. לאחר מכן בחמישי למאי 2023, יותר משנה מהיום, יצא הסרט שומרי הגלקסיה 3. מדובר בסרט האחרון של שומרי הגלקסיה, שיציג לנו את הדמות מהקומיקס אדם וורלוק, ובמאי הסרט ג'יימס גן חשף שמספר דמויות גם ימותו בסרט הזה. אני מאמין שאחד מהם יהיה דרקס המשמיד שקריב את עצמו למען הקבוצה במהלך הסרט. בקיץ של 2023 צפויה להגיע אלינו הסדרה איירון הארט. ריר וויליאמס, נערה מבריקה שבונה לעצמה חליפת שריון סופר טכנולוגית ומתקדמת, והשראת טוני סטארק, a.k.a. איירון מן. את ריר וויליאמס למעשה כבר נפגוש הרבה לפני יציאת הסדרה, בסרט הפנטר השחור ובקנדה פוראבר. לאחר איירון הארט יצא הסרט אנטמן והסירה קוונטמניה, הסרט השלישי של אנטמן שיצא ב-28 ליולי 2023. ארמור וורז, סדרה שתצא בסתיו 2023 בכוכבו של רודי, a.k.a.
War Machine, חברו הטוב של טוני סטארק. הסדרה תחקור מה קורה עם הטכנולוגיה של סטארק מגיעה לידיים הלא נכונות. סופר מגניב, ואני כל כך שמח שנותנים לרודי את הספוטלייט שמגיע לו. בסוף 2023 ובתחילת 2024 יצא אחד הסרטים הגדולים, ארבעת המופלאים. קבוצת הגיבורים הראשונה של מארוול בקומיקס אי פעם, שאני לא יכול לחכות לראות, נכנסים אל תוך היקום הקולנועי של מארוול. בין היתר הוכרזה בשקט סדרה שתעסוק בוואקנדה. כרגע לא נחשפה העלילה של הסדרה, תאריך היציאה שלה או הקאסט, אבל אנחנו יודעים שזה עומד לקרות, וזה עומד לקרות עם אותו הבמאי של שני הסרטים של הפנתר השחור. הסרט בלייד, בכוכבו של מהרשאלה עלי בתור בלייד, גם כן הוכרז לפני תקופה, ולמעשה קיבלנו טעימה קטנה מבלייד גם בסצנה שלאחר הכתוביות של הנצחיים. Sure you're ready for that, Mr. Whitman? הקול ששומעים ברגע של הסצנה זה לגמרי הקול של מהרשאלה עלי, מה שכבר מחבר את בלייד ונותן לנו לתאר תיאוריות מטורפות לגביו. הסרט השלישי של דדפול באופן רשמי עומד להיות חלק מהיקום הקולנועי של מארוול, וזה מגניב כי מדובר בכלל ביקום אחר, אותו היקום שממנו מגיע פרופסור אקס בדוקטור סטרנג' בממדי הטירוף. כנראה שמדובר בסרט ה-R-rated הראשון ביקום הקולנועי של מארוול, כלומר 17 פלוס. לאחר סיום הסדרה של הפלקון וחייל החורף גם הוכרז לנו סרט רביעי לקפטן אמריקה, אבל הפעם במקום סטיב רוג'ר זה ככב בסרט סם ווילסון שהפך לקפטן אמריקה בסיום של הפלקון וחייל החורף. את הסדרה יכתוב אותו הכותב של הפלקון וחייל החורף, וזה מעניין לאן תתפתח הדמות של סם ווילסון ונגד מי תתמודד. בסיום של שאנג צ'י ואגדת עשרת הבאות אושר לנו שעשרת הבאות עוד יחזרו בהמשך, וסביר להניח שבעתיד נקבל סרט שני לשאנג צ'י. כמובן שגם בסיום של הסדרה לוקי אושר לנו באופן רשמי שלוקי יחזור לעונה שנייה, שאמורה להמשיך מהנקודה המשוגעת לחלוטין שבה נגמרה העונה הראשונה. אושר שגם סדרת האנימציה מה אם תחזור לעונה שנייה, וגם היא תכיל 9 פרקים נוספים. וסדרה נוספת שתגיע אלינו היא אקו. את אקו, a.k.a. מאיה לופז, פגשנו לאחרונה בסדרה הוקאי, ועכשיו אנחנו יודעים שהיא גם תככב בסדרת סולו משלה. כנראה שקינג פין שראינו בסדרה הוקאי גם כן יחזור, ויופיע בסדרה של אקו, כי לשניים יש היסטוריית קומיקס ארוכה יחד. סדרה נוספת ומסקרנת ביותר היא אגתה House of Harkness. את אגתה הרקנס פגשנו בסדרה WandaVision וגילמה אותה קת'רין האן, שעשתה עבודה מעולה עם הדמות. כנראה שבסדרת הסולו שלה נחקור את סיפור המקור שלה, שקיבלנו טעימה קטנטנה ממנו ב-WandaVision. סדרת אנימציה של ספיידרמן בשם ספיידרמן פרשמן ייר תחקור את סיפור המקור של פיטר פארקר של תום הולנד. יש מצב שנראה את הנשיכה המפורסמת של הכביש שרק שמענו עליה ולא ראינו אותה בספיידי של ה-MCU. בסדרה בעיקר נכיר את פיטר פארקר לעומק בשנות התיכון שלו, ולדעתי אנימציה זה כיוון כל כך מגניב לקחת את זה. סדרת אנימציה נוספת היא של המארוול זומביז. בסדרת האנימציה מה אם ראינו פרק שלם על הנוקמים בתור הזומבים, קונספט שהוצג לנו כבר בקומיקס, ונראה שעכשיו תצא סדרת אנימציה מלאה על אותם הזומבים. וממש לאחרונה גם הוכרז פרויקט סולו של נובה, גיבור סופר מגניב מהקומיקס שמעריצים חיכו לראות על המסך הרבה מאוד זמן. לא ידוע אם מדובר בסרט או סדרה, אבל אני מאמין שדווקא מדובר בסרט. ואיך אפשר לשכוח שלא מזמן גם הכריזו באופן רשמי ביותר טרילוגיה חדשה לספיידרמן של תום הולנד, כלומר ספיידרמן 4, ספיידרמן 5 וספיידרמן 6. את כל הסרטים האלו נקבל בשנים הקרובות. עד כאן אלו היו כל הפרויקטים שאנחנו יודעים שעומדים לקרות והוכרזו באופן רשמי, אבל כמובן שיש גם פרויקטים שהם בגדר שמועה. סרטים וסדרות שאנחנו מעריצים כן חושבים שמרוול עובדים עליהם, אבל עדיין לא מספרים לנו. כמו לדוגמה, סדרת סולו לדרדוויל. נכון, כבר יש סדרת סולו לדרדוויל, אבל השמועות אומרות שנראה בשנים הקרובות סדרת סולו נוספת לדרדוויל כחלק מהיקום הקולנועי של מארוול. עדיין בכוכבו של צ'רלי קוקס בתור עורך הדין מת מורדוק. נוסף לכך, שמועות גם טוענות שעובדים על סרט סולו לענק הירוק ברחובו של מרקו רופלו. עד היום זה לא קרה בגלל זכויות יוצרים ששייכות ליוניברסל, אבל מרוול יכולים להגיע להסכמה עם יוניברסל כמו שעשו עם סוני על הזכויות של ספיידרמן. והשמועות מפרטות אפילו יותר, והמעריצים מאמינים שהסרט יבוסס על הקומיקסים של World War Hulk. בין היתר דיווחים טוענים שעובדים גם על סדרת סולו לאקויה, דמות שחזרה מספר פעמים ביקום הקולנועי של מרוול, ולמרות שלא מדובר במידע רשמי, במאי סרטי הפנתר השחור שעובד גם על סדרה סביב וואקנדה, חתם עם מארוול על כמה פרויקטים שונים, וזה יכול להיות אחד מהם. כבר תקופה ארוכה שרצות שמועות על סדרת סולו לוולברין, או סדרה בכוכבם של האקסמן והמוטנטים, וככל שאנחנו מתקדמים זה רק נראה יותר ויותר אפשרי, ואני לגמרי רואה את זה קורה בשנים הקרובות.
הקרובות. גם על סדרת סוללי גוסט ריידר שומעים לא מעט, וגם זו דמות שיכולה לפתוח דלתות רבות ליקום הקולנועי של מרוויל, כמו הקמת הקבוצה של המידנייט סאנז. ובמוקדם ובמוחר נקבל כמובן גם סרט נוקמים חדש, התאחדות מטורפת של כל המיליון גיבורים ביקום הקולנועי של מרוויל, ויכול להיות שיהיה מדבר בנוקמים החדשים, אבל כרגע אני לגמרי רואה את מרוויל מקימים את קבוצת הנוקמים הצעירים. כמובן שכל הסדרות שציינתי בסרטון יגיעו לשירות הסטרימינג דיסני פלוס, והסרטים יגיעו לבתי הקולנוע. וחשוב מכך, תמיד צריך לזכור שהתאריכים יכולים להשתנות, ואומנם הפרויקטים האלו כבר נמצאים בתהליכי עבודה, תמיד יכול להיות שהתאריכים ישתנו והסדר קצת ישתנה. וכמובן שאלו רק הפרויקטים שאנחנו יודעים עליהם, ואין לדעת אלו עוד סרטים וסדרות מרוויל מחבאים מתחת לשרבול. וזהו, זה הכל היום, אלו היו כל הסרטים והסדרות של מרוויל שיצאו בשנים הקרובות. אם נהנתם מהסרטון, אז תשכחו להירשם לערוץ בשביל סרטונים נוספים. תודה רבה שצפיתם, נתראה בסרטון הבא.